צרפתיטיס C היא מחלה נגרמת כתוצאה מהדבקה בווירוס ה-HCV והיא עלולה לגרום לפגיעה קשה בתפקוד הכבד עד כדי לקשת תפקודי מחייב השתלה. בתחילתה היא נטולת תסמינים, בדרך כלל למשך שנים רבות. אלו נחשפים רק לאחר שהכבד כבר נפגע, עובדה המקשה על גילוי מוקדם וטיפול בזמן. המחלה נפוצה כיום, כך שמשרד הבריאות ממליץ לאוכלוסיות הנמצאות בסיכון לעשות בדיקות סקר לגילויה של המחלה. על תסמיניה ואופן אבחונה בסרטון שלפניכם. של נגיף דלקת הכבד מסוג C או הפתאיטיס C הוא נגיף שחודר לגוף דרך האור, מתיישב בתאי הכבד וגורם נזק אל תאי הכבד או דלקת כבד, מה שנקרא הפתאיטיס. דלקת הכבד הזאת יכולה בהמשך שנים רבות ולהביא למצב של שחמת הכבד, שזהו מצב למעשה של הצטלקות קשה של הכבד. הגורמי, גורמת לחוסר תפקוד של הכבד. המחלה עצמה יכולה להימשך שנים רבות, עד 30 שנה מרגע החשיפה, כאשר אינה מלווה בכל סימן או כל תסמונת. בחלק מהמקרים יש תסמונת לא ספציפית, כמו עייפות, חולשה, כאבי פרקים, שאינה מצביעה בהכרח על מחלת כבד. כאשר לקראת סוף המחלה, או כשהמחלה מאוד מתקדמת במצב של שכם הכבד, עלולים להתפתח סימנים. כמו ירידה במשקל, חוסר תיאבון, טפיחות הבטן, הבטן כתוצאה מהצטברות נוזלים בחלל הבטן, דימום מדרכי העיכול כתוצאה מדימום מדליות או ורידים מורחבים בוושת ובקיבה, למעשה שינוי בהכרה, בלבול, חוסר תפקוד עד כדי הופעת צעבת, אי ספיקת כבד וכמובן מצב סופני של מחלת כבד. ההבחנה היא מאוד פשוטה, על ידי בדיקת דם, אנחנו בודקים למעשה נוגדנים למחלה. ברוב המכריע של המקרים, מי שיש לו נוגדנים או בדיקה חיובית להיפתייטיס C, יש לו גם את הזיהום, אבל לא כולם, ולכן אנחנו חייבים לבצע בדיקת אימות, כלומר בדיקה שמראה באופן חד משמעי על המחלה, זו בדיקה שנקראת בדיקת PCR. הבודקת את הנגיף עצמו בדם, את החומר הגנטי של הנגיף בדם, ולמי שיש למעשה PCR חיובי, וכמובן גם נוגדנים חיוביים, אפשר להגיד שהוא חולה במחלה. כאשר אנחנו קבענו את ההבחנה של זיהום כרוני בהפטייטיס C, אנחנו צריכים להעריך את תחומת המחלה, לכן יש לנו בדיקות נוספות שכוללות בדיקות דם, לפעמים אולטרסאונד, וכמובן יש צורך להעריך את תחומת המחלה, וזאת אנחנו עושים או בבדיקה פולשנית. שנקראת ביופסיה של הכבד, אנחנו לוקחים רקמה על ידי מחט, קירת מחט מהכבד, או כיום יש לנו בדיקות לא פולשניות, כמו בדיקה שנקראת פיברוסקן, זו בדיקה שדומה לאולטרסאונד, או בדיקה שנקראת פיברוטס, זו בדיקת דם פשוטה, שעוזרת לנו לקבוע את חומרת המחלה גם בלי ביופסית הכבד. מי שצריך להיבדק הם אלה שקיבלו דם או מוצריו לפני שנת 92. אלה שמשתמשים או השתמשו בעבר בסמים, אפילו בהזרקה חד פעמית, אלה שביצעו קעקועים או פירסינג במקומות, בעיקר במקומות לא סטריליים, בני זוג לנשאים של הפתייטיס C, ילדים לאמהות שהם נשאיות של הפתייטיס C, וגם עולים מברית המועצות לשעבר, יש לנו טיפול יעיל מאוד שיכול להביא לריפוי של המחלה בשיעור ניכר גבוה מהחולים. ולכן חשוב מאוד הגילוי המוקדם והאבחון המוקדם של המחלה.